המקסים מהקטרינג. דורון בראון, כתבנו, יהיה בכל שבוע באירועים הבולטים וינסה להביא את האמת שלו דרך המצלמה. והפעם הוא דילג בין שתי מסיבות יום הולדת, האחת של עידית לינוביץ' והשנייה של אשת השגריר נגוע בסיוני. בואו נראה. אנחנו כאן, אני כאן, מה זה אנחנו? מי אתם? היום הולדת של נגוע בסיוני. יהיו כאן כל אנשים שאתם רוצים לראות, וגם כאלה שאולי קצת פחות רוצים לראות. אה, מסיבת הפתעה. אז מתי אמורה להגיע? כל רגע. נהדר. Happy birthday. How old are you? That's a secret. Ah, a secret. You are without any age. What I look, I agree. I want also to kiss Nagua. Yes, I want to kiss you. I can? Why not? She's the only woman that say to me no. אני באתי לדבר, מה אתם רוצים ממני פה? לא, לא, אתה חבר של נגוע? לא, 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 תסתכלו עליי, עליי. אמנם יש כאן מתנות, אבל אני המתנה הכי יפה, ומעניין מה יקרה לנגוע כשהיא תפתח אותי, אותי, אותי. שוב עצבנו אותי. הבטיחו לי שם את נאוה ברק, הבטיחו לי את לאה רבין, אבל הם לא היו. אז אנחנו עכשיו בדרך. אני בדרך, מה זה אנחנו? זה מסיבה אמיתית. מסיבת היום הולדת של... אחת והיחידה. אני אוהב אותה כי היא ביץ' כמעט כמוני. בני המתוק והקטן שנעלמת לי. נשיקה של רמת אביב ג' וכאילו. מי אתה? מי אתה? לא, אבל מי אתה? זה הבן שלי, זה יואב צוקר. החלום שלי זה להיות ברמת אביב ג' בסדרה. שכבתי עם כל האנשים הנכונים, כי הודעתי לי, כבר הזכרתי חלק. וזה לא אתה? אתה פשוט מדהים. ואני ממש יכול להאמין שאתה באמת ירשת ממנה משהו. חוג הנוצץ. לסיום מסע במנהרת הזמן אל עולם הבידור של ישראל, והפעם נובמבר 1971, השבוע לפני 28 שנים, צועד במקום הראשון שיר של דודו ברק ואפי נצר, מבצעת להקת התותחנים עם המתופף יוני רכטר, עמי קיקי ויובל שהפכו מאוחר יותר לבני הכל עובר חביבי, וההבטחה הגדולה של הלהקות הצבאיות, הסולנית יהודית שוורץ. את הסיפור כולו תמצאו בפנאי פלוס של השבוע. אם יש קליפים ותיקים שאתם מבקשים לראות, אתם מוזמנים להתקשר אל תיבת הטלמסר שלנו, שמספרה 1212-332-8898. להתראות בשבוע הבא, בינתיים אפשר לפנטז על פרחים בקנה ובנות בצריח. אולי תרדו כבר אל העם? אנחנו כאן. אולי תרדו שם, פרבום. אולי תרדו אלינו קצת, פרבום. כי בו הרחק מן השחקים, אולי נמוך, אך לא נופלים, פרבום. אתם אוהבים אמנות שניכם? כן, ויש לנו גם בבית אך ורק אמנות ישראלית. איזה אמנים יש לכם תלויים על הקירות? כולם תלויים. כולם תלויים, כל האמנים הישראלים. סריצקי ומוקדי, ונו תעזרי לאה אוקשי, וגוטמן, ויכולתי ללכת אותו. לדעתי, תקן אותי אם אני טועה, יש כאן גם אנשים, ולא מעט, שלא מבינים באמנות. ללא ספק. אבל הם כאן בגלל שזה אירוע חברתי שחייבים להיות בו ולהיראות בו. יש בהחלט דבר כזה, ואני חושב שזה נכון וזה חשוב, וזה טוב גם לתרבות שהיא פתאום מקבלת, שהיא נעשית חשובה. לעומת כל כך הרבה שנים, שתרבות הייתה מין דבר כזה שהוא חסר חשיבות ודבר שולי כביכול בחיים הציבוריים. זה חי, לא? שברות וחומניות.
בפילי בקר עם דובדבנים, אבל בעיקר הרבה מאוד נשים מאוד מאוד עשירות שמחפשות חתן, עשיר, שיתאים להם כמו כפפה. המוזיאון, בניגוד למוזיאונים אחרים, מגייס כ-80% מתקציבו בתרומות ובהכנסות עצמיות שלו. ולכן הוא זקוק מאוד לסיוע של ידידיו. תלה לו בהול, מוטליאני גדול. אז אצלי יש מטיס באמבטיה. People in Israel and all over the world have come to have a stronger sense of what constitutes culture and cultural enrichment. It's no longer a thing which is only for people at a certain level. It's really a thing that's for everyone. החוג הנוצץ. עכשיו אל פינת הנוסטלגיה, והפעם אנחנו חוזרים 30 שנה לאחור, לשנת 1969. זהו אחד הקליפים הראשונים שהפיקה הטלוויזיה הישראלית. אבי קורן כתב הפקה מיוחדת של הערוץ הראשון לאירוויזיון שנערך בירושלים. במאי הקליפ הם צדי צרפתי וריקי אריכה שלנו. לפני שניפרד, אמליץ לכם לצפות ביום ראשון ב-10:05 דקות ברק בישראל, מגזין התרבות של גל אוחובסקי. האורחת המרכזית בתוכנית שלו תהיה עירית לינור. עם הקליפ פרי של דנה אינטרנשיונל אנחנו מסיימים. שבת שלום. און נפגש השבוע עם מעצבים ודיבר איתם על מה שילבשו בשנה הבאה. לעשות לו מדויק עם הפסים מקופל אחד לשני, ואז לעבור. סיגל, אני עובד נכון? אני מנסה כאן לתפור. לתפור. לתפור? אבל זה לא כל כך... תשמע, אני יכולה להעביר לך קורס, רק כך קצת יותר זמן. איך התאפיין האלף הקודם לעומת האלף הבא? מבחינת האופנה. אני מאמינה שהאלף הקודם היה הרבה יותר עצור, אנשים יותר פחדו. מה שאני מאמינה שהמילניום הבא יביא לכולנו זה הרבה יותר פתיחות. לדעתי האלף הבא הולך להיות אנרכיסטי, הכל אפשרי. הולך להיראות כיף, נוח, הרבה משחק, הרבה ספונטניות. זה העיקר, צבע איפה שכל אחד מרגיש בנוח שהוא... אינדיבידואליות גם? מאוד. היום יש הרגשה שאין כבר מה לחדש יותר, הכל נעשה. זאת בעצם אפשר להגדיר את זה כסמלת המילניום שלך, אני מבין. כן, אני מאלה שמתלבטים, הם נשארים בבית או הם יוצאים. ופה בחרתי להראות לכם סמלה מפליס, שזה בד ש... זה הפליס? כן, זה פליס, זה בד שעושים ספורטסוויר, וזה נורא נעים, מרגישים כמו בפוך, ועשיתי סמלה חתירית עם גימור ברקמת יד. מה שמייצג אותי זה כרגע כאן ועכשיו. האלף הבא יש לו עוד מיליון תוספות שזה מגיע, שהוא רוכש כלפיו. סמלת המילניום. שהיא בנויה בעצם מגזרה מאוד נקייה ומאוד פשוטה. מה בדיוק יש לנו כאן, פנינה? יש לנו קודם כל חצאית מאורגנזת מתכת בכסף, שזה בעצם מסמל את המתכתיות ואת כל ה-new wave, וטופ קטן. זה ממש האלף הבא. זה המראה שהכנו לסוף שנת 1999, לתחילת האלף הבא. כמובן, צבעים קרירים, כסופים, לבנים, אפורים. האמת שאני מת על זה, כי זה באמת המראה ההייטקי. סיגל, מה הופך את הסמלה הזאת לסמלת מילניום? לקחתי את הקו שלי שהוא נקי, חד, כמעט ארכיטקטוני, והתאמתי אותו לשלי, של הנוח, עדיין משהו לערב, חשוף, סקסי, אבל צנוע. יש איזה מעצבת שאמרה ששמלות זה בהחלט הדבר הבא אצל גברים. מה אתה אומר על העניין הזה? גלביות. וואו, זה מדהים. עכשיו בואו נחזור 25 שנה לאחור, לשנת 1975. בראש המצעדים צעד שיר עתידני שדיבר... אני לא יכול להסתדר אחר כך הרי. אוקיי. יש פרסמות, נוכל לדבר בפרסמות. אני חייב להגיד לכם שזה מה שצריך ללבוש במילניום הנוכחי.